את השם ציווה משה אל פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה, ויעמדו לפני אדוני, ואומר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, ויראה עליכם כבוד אדוני. נסתפק בפסוקים הללו רבותיי, ויהי ביום השמיני, אלה ימי המילואים, שאהרון משה רבנו שימש ככהן גדול בבית המקדש. ומה כתוב פה? אומר רש"י, שמיני למילואים הוא ראש חודש ניסן שהוקם המשכן בו ביום ונטל 10 עטרות השינויות בסדר עולם. קח לך עגל בן בקר להודיע שמחפר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה על מעשה עגל שעשה אהרון הכהן, העגל אשר עשה אהרון, כאן אהרון הכהן מביא עגל ומחפר על מעשה העגל. זה מה שנקרא תשובת המשקל. אתם יודעים מה זה תשובת המשקל? תשובת המשקל במה שחטא, בוא יתקן. אדם שחטא בממון, יתקן בממון. היה גנב, יעשה הרבה מצוות בממון שלו. אדם שחטא, כל חטא שעשה, יעשה תשובת המשקל. זה כנגד זה ברא אלוקים. אהרון הכהן, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו במה שחטא, בוא יתקן. יצא עגל? תקריב עגל. ואחר כך יש לנו שאהרון הכהן אומר למשה רבנו, וזה קרב אל המזבח. מה כתוב פה? ויאמר משה לאהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ותולדתך וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני. מה זה קרב אל המזבח? אומר רש"י, צריך להגיד לו. אומר רש"י שהיה אהרון בוש וירא לגשת. אני עשיתי את העגל, אני אקרב למזבח, אני ראוי בראש של העולם, אני חטאתי את עם ישראל. שזה לא ככה באמת, אנחנו הסברנו כבר מה היה שם. אבל הרגשה פנימית, בואי הנה, יצאת הקלה על ידי. אמר לו משה, למה אתה בוש לכך נבחרת? מה זה למה אתה בוש לכך נבחרת? במילים פשוטות, בפשט הפשוט אפשר להסביר, מה אתה מתבייש? לכך נבחרת, אתה אהרון הכהן, השם בחר אותך, אתה הכהן הגדול, זה העבודה שלך, מה אתה שואל שאלות? אבל אני רציתי לומר אחרת, למה אתה בוש לכך נבחרת? למה אתה בוש? בגלל שאתה מתבייש, בשביל זה נבחרת. רבותיי, אדם שמתבייש, על זה הוא זוכה להיבחר להיות קדוש השם. הגמרא אומרת, כל העובר עבירה ומתבייש בה המוחלין לו על כל עוונותיו. אם אנחנו נדע רבותיי מהי מעלת הבושה, חז"ל אומרים כל שאין לו בושת פנים, איך הוא נקרא? עז פנים לגהנם ובוש פנים לגן עדן, נכון? כל מי שאין לו בושת פנים, אוי ואבוי לו. אומרת הגמרא על הפסוק, למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו, זו הבושה. דעו לכם רבותיי, מהבושה אדם לא חוטא. אדם שמתבייש הוא לא חוטא, כי יש לו בושה. אבל עז פנים, איך הם קוראים לזה היום ברחוב, לא רואה בעיניים. אז תיקח כלב הנחיה. מה זה אתה לא רואה בעיניים? קח מקל, מה אתה עיוור? מה זה לא רואה בעיניים? מה הביטוי המטומטם הזה, שהיום זה נהפך לביטוי של גברים? אני לא רואה בעיניים. מה קרה לך? נראה לך הוא רואה בעיניים מישהו? הוא לא סופר אותה ממטר. הוא לא רואה אותך ממשבצת של דף חשבון. זה מראה על אדם גדול? זה מראה על אדם טיפש? זה מראה על אדם חסר אחריות? זה מראה על אדם רע מהללים שהוא מסוגל גם להרביץ להורים שלו? הוא מסוגל להיות כפוי טובה? מה זה עז פנים? עז פנים זה אחד שמסוגל לבוא בפרצוף שלך אחרי שעשית לו טובה והופך לך את הקערה על פיה. הוא כפוי טובה, הוא כופה את הקערה והופך אותה. בואי נא, איך יכול להיות? אני עשיתי לך טובה. לך הביתה, לא רואה אותך בכלל. אתה עשית לי טובה? אתם מכירים את הפרצופים האכזריים והרעים האלה? השם יצילנו. זה הרי מה שקורה גם עם הערבים האלה. זה הבני דודים. אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. מה הם עושים לנו היום? בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך, אשרי שיוחז וניפץ את עולייך אל הסלע. אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. רבותיי, אנחנו אכלנו אותם, השקינו אותם, השמנו אותם, הם מקבלים תקציבים, הם מקבלים פה עבודות, הם חיים פה, הם חיו בתוך גוש קטיף, הם קיבלו מאנשים אוכל, נתנו להם לעבוד והם רצחו את הבעל הבית שלהם. ארורים, רבותיי, משלם רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. אנשים שאין להם בושה בפרצוף.
הוא יכול לאכול אצלך בבית, רבותיי, בבני ברק, אני לא אשכח, לפני 25 שנה. סיפור שהיה מזעזע. היה ערבי אחד, היה עובד בחנות ירקות ברחוב חזוניש. מי שמכיר את החנות הזאת, היא חנות גדולה, ענקית שם, הכי גדולה, שעומדת ברחוב חזוניש. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, עבד שם ערבי. רבותיי, אנשים לא האמינו. הוא עבד שם במשך 20 שנה בחנות הזאת. הוא היה עולר לאנשים הביתה, מביא להם את המשלוחים, אוכל, שותה, נותנים לו קפה, הכל. רק שכחו לשים לו סם המוות. יום אחד הוא הלך ועשה פיגוע שם, אבל התבלבל לו החוטים, מהשמיים בלבלו לו את החוטים, כי הוא לא שם לב, הוא בבני ברק המשוגע הזה, יש שם מלא תורה. התפוצץ עליו, עפו לו הידיים, עפו לו הרגליים. בקיצור היום, הוא ממש קטן. אתה רואה ראש, בטן, וזהו. רגליים אין, ידיים אין. לא יודע אם נשאר ממנו משהו. אבל אני החלתי לו שיעריך ימים ככה, שיסבול. שלא ימות, שיסבול, שישאר ככה. כמו קבב הוא נראה. זה רק על שיח וזה בסדר. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אבל תראו איזה רוע. אתה אוכל פה, אתה שותה פה, אתה רואה את הילדים, הם נותנים. מה רצית לעשות? מה רצית לעשות, רשע? אבל אתה אדם שהוא עז פנים, זה האדם הכי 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 מכוער בעולם. אדם שהוא עז פנים זה בדרך כלל אדם צבוע. יזהרו מן הצבועים, וזה מה שקורה איתם. לש, לש, אתה שומע דיבורים. אתמול אמרו הפסקת אש, והיום זה נהיה לש. והיום לש, והיום אש, ואתה לא יודע כבר לאיפה הולכים. רבותיי, בלבולי מוח. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אני, בתור אדם, לא אלמד מהם. אני לא אלמד מעזי פנים ומעזות פנים. אנחנו מתפעלים בתפילה מעזי פנים, מעזות פנים, מאדם רע, מיצר רע. אז פנים לגנם. לדעת להיות ביישן, רבותיי, זה לא חיסרון, זה מעלה.